ברוכים הבאים לגסטטנרטק, עולם של פתרונות להפקת מסמכים. גסטטנרטק פועלת משנת 1931 ומספקת מגוון רחב של פתרונות מתקדמים לניהול, הדפסה וצילום של מסמכים בשחור ובצבע. גסטטנרטק מתמחה במתן פתרונות לכל ארגון בהתאמה לצרכיו, תוך מתן דגש על התייעלות, חיסכון ושירות מעולה. לגסטטנרטק מרכז לוגיסטי גדול ומרכז תמיכה טלפוני מתקדם לפתרון תקלות בזמן קצר. אצלנו המענה לקריאתך הטלפונית מהיר במיוחד. אנו פותרים תקלות בשליטה מרחוק או בתמיכה טלפונית של טכנאי בכיר בסבלנות רבה. לגסטטנרטק מערך שירות בפריסה ארצית המספק תמיכה, תיקון וטיפול מונע למדפסות ומכונות הצילום. עובדי גסטטנרטק מקבלים הכשרה מקצועית בארץ ובחול ומעודכנים בכל חידוש ועדכון של תוכנה או חומרה לתועלת לקוחותינו. לגסטטנרטק שירות ייחודי ומקצועי של הדרכה אישית במשרדי הלקוח עם קבלת הציוד בארגונכם. בעידן חדש של הבטחת מידע וחיסכון בנייר, גסטטנרטק תסייע לך בפתרונות מתקדמים של מערכות שליטה ובקרה המקושרים לציוד ההדפסה. יועצי גסטטנרטק ישמחו לעזור לכם לייעל את מערך ההדפסה תוך הבנת הצרכים והמשימות בארגונכם ויציגו לכם פתרונות מפורטים ליישום. הצטרפו אלינו לעולם של פתרונות להפקת מסמכים. גסטטנרטק.